עצמאות שמח, Happy Independence Day, יום עצמאות שמח, Happy Independence Day, יום עצמאות שמח, Happy Independence Day, יום עצמאות Quack, quack, quack. Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Quack, quack. Quack, quack, quack. אבינועם. יוד. יוד. היי, יוד. אתה נראה מדהים. עשית משהו? מאז הטבח אני היועץ תדמית של המטכ"ל. אדיר. אתה יודע איזה קרבות הולכים בסושיאל? ובפסנתר. BBC, שונא ישראל. CNN, שונא ישראל. ניו יורק טיימס, שונא ישראל. מרכז פומפידו. שונא ישראל. וואו, אני מלחין את זה. אפילו הצופים בבית שונאים את ישראל. זו מלחמה. כל אחד פה, יש לו משהו שהוא היה מוכן למות בשבילו on the spot, מי שאני אגלה אותו. לא מכיר מישהו שבחיים לא היה חם על קטינה. לנו לפחות יש מלחמה. מה יש לכם, אה? כלום אין לך. מפליגים כולם לעלות. אבינועם, אני רציתי להיות אמן הפסנתר הכי עצום והכי מגושר בתולדות העם היהודי. חכה. אפשר? סבלנות. מה אמרת? אמרתי, נעים מאוד, אני הפסנתרן השני הכי טוב בארץ אחריי. זו הייתה בדיחה, אה? עוד לילה בלי לישון. היית ער 115 שעות? לא רציתי להיות פסנתרן, רציתי להיות הפסנתר. אבינועם, הקמפיינר, בבקשה. תכניסי רק את הציפור. יוד מהבידור.